כל נדרי חלק שני, הורדת המסכה חלק שלישי. אחרי כל חלק, three parts in us. First part is Erev Rosh Hashanah. Second part is Erev Yom Kippur, Yom Kippur Kol Nidrei. Third part, the mask of the Corona. I hope we will succeed the three parts. Every part will be in the beginning in Hebrew and then in English. אומרת הגמרא, הרוצה שלא יתקיימו נדריו כל השנה, יעמוד בראש השנה ויאמר, כל נדר שאני עתיד לדור יהיה בטל. שימו לב, הרעיון הזה של התרת נדרים בערב ראש השנה נמצאת כבר בגמרא עצמה. בגמרא אומרת, כל נדר יהיה בטל. אמר אביי, ובלבד שלא יהיה זכור בשעת הנדר. מתי הנדר יהיה בטל? אם כשהוא נודר, הוא לא זוכר שהוא מסר את המודעה. נבין את הדברים, נתחיל עם הר"ן, אחר כך נגיע לרב שמעון שקופ. אומר הר"ן, המודעה מועילה, כי אם כשאני נודר אני לא זוכר שמסרתי מודעה שאני לא רוצה, זה הופך את הנדר להיות נדר טעות. אני לא רוצה אותו. אני רק לא זכרתי עכשיו שמסרתי מודעה ושאני בעצם לא רוצה לנדור. אני עכשיו כועס, אני עכשיו עצבני, אז אני מודר נדר, אבל אני מבולבל. אני בעצם לא זוכר שאני לא רוצה אותו. ולכן המדעה יוצרת מציאות שהנדרים אחר כך מוגדרים נדרי טעות, ולכן הם לא חלים בכלל. אבל כל זה בהנחה. מתי הם לא חלים בכלל? אם אתה לא זכרת את המודע. אבל אם זכרת את המודע ובכל אופן נדרת, אז ודאי שאין פה נדרי טעות, בוודאי שהנדר חל. אז המודעה רק מועילה לאותם נדרים שאם היית זוכר את המודעה לא היית נודר. אבל הנדרים שאם היית זוכר את המודעה כן היית נודר, הם בכלל לא חלים. אז סליחה, אז הם כן חלים, כי זה לא נדרי טעות, כי אתה זוכר ואתה בכל אופן נודר. ממילא אני מבין למה יש את שני החלקים, למה כל ראש השנה אני עושה גם ביטול וגם מסירת מודעה. אני מוסר מודעה על אותם נדרים שאני לא אזכור, ואני מבטל את אותם נדרים שנדרתי כשאני כן זוכרתי. לכן מבין למובן למה יש את שני הדברים. שאלנו, למה צריך? כבר מסרתי מודעה. המודעה לא מבטרת את כל הנדרים, היא רק מבטרת את הנדרים שלא זכרתי בשעת המודעה שמסרתי מודעה. אבל הנדרים שזכרתי בשעת המודעה שמסרתי מודעה, הם לא מבטלים, ולכן בשבילם אני צריך למסור מודעה כעת, אני צריך לבטל כעת. לכן יש ביטול על אותם נדרים שנדרתי כשזכרתי את המודעה, ויש מסירת מודעה שמבטלת אוטומטית את אותם נדרים שאני אשכח בזמן הנדר שמסרתי מודעה. לכן בא הרב שטרנבוך ואומר חידוש גדול מאוד. מכיוון שמסירת המודעה זה בעצם נדרי טעות, אומר הר"ן, לכן זה לא צריך להיות בכלל בפני בית דין. וגם אישה בבית יכולה לעשות התרה, למסור מודעה. היא לא יכולה לבטל את המפרע, זה צריך בית דין, אבל למסור מודעה לעתיד היא יכולה. ולכן גם אדם שנמצא בבידוד בקורונה יכול למסור מודעה, ואישה יכולה למסור מודעה בבית.
כי זה לא עובד דרך בית דין, זה רק אני מודיע שכל הנדרים שאני אדור, שאני אשכח את המודעה הזאת, יהיו נדרי טעות, אז לא צריך בכלל בית דין. אנחנו עושים לפני בית דין, כי עשיתי את החלק הראשון של הביטול נדרים, אז אני גם עושה את המודעה בפני בית דין. אבל באמת היא לא צריכה להיות לפני בית דין. רב שימן שקופ לא מסכים לקבל את זה. עובדה שמנהג ישראל שהם עושים את המודעה לפני בית דין, ולכן הוא אומר חידוש גדול מאוד. בית דין עכשיו מודיע שכשאתה תידור את הנדר, אוטומטית מיד אחר כך הוא יבטל את הנדר. כי עצם זה שאתה אומר שאתה לא רוצה, זה יהיה החרטה לדקה אחרי הנדר. זה יראה לנו דקה אחרי הנדר שאתה באמת לא רצית. ולכן הנדר חד, זה לא נדרי טעות. הנדר חל, אבל דקה אחר כך אוטומטית זה מבוטל מכוח הבית דין שישב קודם, הוא כאילו יושב אחר כך. ולכן לפי רב שמעון שקופ חייבים לפני בית דין, ואדם בקורונה לא יכול, ואישה לא יכולה, רק שהבעל יהיה שליח שלה בבית הכנסת בערב ראש השנה. אז ענינו על כל השאלות. א', האם צריך בית דין או לא, האם צריך שלושה אנשים או לא, מחלוקת רן ורב שמעון שקופ. מה המודעה עשה? או שהיא נדרי טעות, או שאוטומטית זה לא חל אחר כך, אבל זה חל וזה מתבטל, זה חל ומתבטל, והסברנו למה צריך את שני החלקים. חלק אחד זה נדרים שאני לא זוכר את המודעה, והביטול זה הנדרים שאני כן זכרתי את המודעה בזמן הנדר. עד כאן לגבי ערב ראש השנה. שאלות באנגלית ונעבור לכל נדרי. כן. בדיוק, אתה עכשיו מתכונן לשנה הבאה. אתה רוצה שאם נדור, אם תדור נדר בראש השנה עצמו, אתה עכשיו, אם נתנו לך כתר מלוכה, ואתה אומר, אני נודר נדר, אני גומר את המסכת, אני עושה תהילים כל שבוע, אתה עכשיו נמצא בזה. אתה רוצה שהנדרים של ראש השנה כבר לא יכולו. אז אתה עושה מודעה לקראת שנה הבאה. כתוב, מה הנוסח? אני עושה מודעה מכאן ולהבא לכל שנה הבאה. זה החונה שלך לשנה הבאה. כן. כן, אם הוא זוכר בשעת הנדר, אז אין לו חרטה. כל החרטה נובעת, כי בזמן הנדר הוא לא זכר, ממילא זה החרטה מיד אחר כך. אבל אם בזמן הנדר הוא זוכר, אז אי אפשר להגיד שיש לו חרטה. אז ממילא במקרה כזה זה לא יבטלו לו, לכן הוא צריך ללכת לפחות אחר כך את הנדר, להסביר אם יש לו חרטה מיוחדת וכו' וכו'. זה נשאר עם אותו אביי בגמרא. שייס דגמרא עם ראש השנה. In Rosh Hashanah or Erev Rosh Hashanah, a man should come to Beidin. A man should be mevatel all the nedarim for the future. So the idea of Moshe Moda is already in the Gemara. Says Abaye, but it only works on the nedarim that he doesn't remember in the time that he was making the neder of the Moda. Explain the Ran, because then this nedarim come to be nidrei taut. If you remember the Moda, he won't be noder. So this nedarim come to be nidrei taut. And because it come to be nidrei taut, therefore it's not chal. But if you remember the Moda and still you are noder, the neder chal. Therefore, that explained to us, number one, why we have the two parts in Rosh Hashanah, Erev Rosh Hashanah. We both mevatel the past, and both we are modern Moshe Moda in the future. We are mevatel the nedarim that we will know there when we remember the Moda. And we are saying to the past, to the future, on the nedarim that we won't remember the Moda, and there will come to be nidrei taut. So we answer two questions now. Why do we need the two parts? And we answer the question, how the Moda works, because the Moda making all the Nedarim to be nidrei taut. Therefore, comes Rav Sternbuch and says, a woman that doesn't go to shul in Erev Rosh Hashanah,
She could be Moser and Moda by herself. To herself, you don't need Beidin, you don't need anyone. She can say to herself, these Nadarim are not Chal in the future. Because it's not Beidin, it's simply she says, it will be Nidreit out. So she can say to herself, therefore a man that was isolated in the Corona can say to himself, come up Shimon's cup and says, it can't be. We know that you're Moser Moda in front of Beidin. Therefore, he explained differently how the Moda works. Because you are Moser Moda, it means that you really don't want it. And if you forgot the Moda, then you have the Harata immediately after you were Moser Moda. So it's not that the Moda wasn't working, the Nether didn't cause, wasn't at all. The Nether was. And this Beidin now is like the Beidin in the future that is Mevater the Moda. The Nether. So you need Beidin because this Beidin now is being mapped for you automatically after the Nether because you have a Harata that you don't want it. And according to Rav Shimon's Kopp, a woman cannot say it at home. And someone that is isolated cannot say it. And the Nether is Chal and being Mevuta, according to Rav Shimon's Kopp, the Nafkamina would be if you need three people or one, or by yourself. Now we understand the two parts. One part is when you remember the Moda, then the Nether is Chal, then we have to be Mevatere. And the second part is when you don't remember the Moda. עד כאן ערב ראש השנה. הרב? ניגש? כן. לפי זה, לחלק השני, בעצם גם לדעת הר"ן יצטרכו בית דין, נכון? סליחה? לחלק השני, גם לדעת הר"ן יצטרכו בית דין, כי זה מבטל. עוד פעם, החלק השני מה? החלק השני של הביטול. לדעת הר"ן, אז גם לדעת... גם לדעת הר"ן, גם לדעת רב שמעון, הביטול יהיה על אותם נדרים שנדרתי וזכרתי מהמודעה. וזה חייב בית דין. כי הם לא נדרי טעות ואין לי חרטה, אז בית דין גם לא יבטל אותם אחר כך. אז אותם נדרים שזכרתי בזמן ההודעה, הם יחולו. רב שלמה זלמן אורבך אומר שאפילו אם לא זכרת, אבל אם היית כל כך כועס, שגם אם היית זוכר, אתה היית נודר, זה גם כן יחול. כי זה לא נדרי טעות. נכון שלא זכרת, אבל גם אם היית זוכר, אתה כל כך עצבני. שאלה למה מותר להיות עצבני, אבל לא ניכנס לזה כעת. אבל היית כל כך עצבני שהיית נודר, אז ממילא זה לא נדרי טעות. אז ממילא זה חד. עד כאן ערב ראש השנה. עכשיו בואו נדבר על המעמד הגדול שאנחנו הולכים לעשות בעזרת השם ביום הטהרה הגדול. איך כל נדרי קשור ליום כיפור מגיע בסוף. אבל בואו נבין קודם כל מה אנחנו עושים. פה יש שש שיטות לפחות, אם לא יותר. מה אנחנו עושים? מה הרב גנץ יגיד פה? מה אנחנו עושים? שיטה ראשונה, שיטת רבנו תם. מובא בראש לפניכם. רבנו תם אומר, חייבים להגיד שמדובר על העתיד. אין פה בית דין. אתה לא קורא את הנדר. לכן מדברים על העתיד. ואתה מוסר מודעה. מסרת כבר בערב ראש השנה. למה אתה צריך למסור עוד מודעה? לאנשים שלא היו ערב ראש השנה. יום כיפור ברוך השם בא כל עם ישראל, כולל אנשים שלא היו ערב ראש השנה, אז להם, שהם ימסרו מודעה כעת, ויבטלו את כל הנדרים, שהם לא יזכרו בשעת המודעה, ואנחנו רוצים לזכות אותם. אז בדיוק כמו מסירת המודעה של ערב ראש השנה, אנחנו חוזרים על זה כעת. לפי זה בישיבת שלבים
שהוא רואה תיק לא יצא לעשות כל מדרש. היה אפשר להתחיל עם קטע מלוכה. בגלל שאין אחד שיהיה פה בבית מדרש ולא היה בערב ראש השנה בבית הכנסת. אבל מנהג ישראל דינו. אבל זה בעצם נועד לאותם אנשים שלא היו ולא מסרו את המודעה, שהם ימסרו כעת. אתם אומרים את זה ג' פעמים, מסירת מודעה מספיק פעם אחת. הוא אומר זה כמו מגל, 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 קופה, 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 רק להראות שזה חשוב, שאנשים יקפו את זה לתשומת ליבם. אבל באמת אין לזה משמעות הלכתית. הלכתית היה מספיק פעם אחת. אבל זה רק ליצור את התודעה, כמה זה חמור ונדרים, והנה אני מבטא את כל הנדרים שאני לא אזכור. וזה רק לעתיד. אנחנו אומרים ונסלח לכל עם ישראל. אם זה לעתיד, עוד לא עברו עבירות. מה זה ונסלח? הפוך, הם לא יעברו עבירה, כי הם לא יעברו על הנדר. אומר רבנו תם, אנחנו מבקשים סליחה כבר עכשיו על אותם נדרים שנידור, והם לא יחולו, אבל השם יעניס אותנו על עצם המחשבה לידור. כמו אדם שרוצה לאכול לא כשר ונכנס למסעדה לא כשר, בסוף מביאים לו של הרמח. הוא נענש על זה שהוא רצה לאכול לא כשר. אז אנחנו כבר עכשיו מבקשים סליחה על אותם נדרים שלא יחולו, אבל עצם המחשבה, אנחנו כבר מבקשים עליהם סליחה. אז לפי רבנו תם, כל נדרי זה לעתיד. שיטה מספר אחד. הראש אומר, לא נכון. אני לא היית אומר את זה שלוש פעמים, ולא היית אומר ונסלח. לכן הראש אומר, זה ודאי לעבר. וזה גם למי שערב ראש השנה. אולי הוא נדר בעשרה ימים האלה, מכוח התשובה. אז שהוא לא יענש ביום כיפור, מיד מבטלים את זה. לכן אומרים ונסלח כי זה לעבר, ולכן שלושה, איפה יש בית דין? כל הציבור אומר בשקט, אז כל הציבור הוא בית דין. אז יש לנו פה בית דין ענק. בישיבה של אביב ואורך השם 300 דיינים. אז יש לנו בית דין. לכן חשוב להגיד בשקט. לפי ההסבר הראשון חשוב להגיד בשקט שכל אחד יהיה מוסר מודעה. לפי ההסבר השני חשוב להגיד בשקט כמו שיהיה פה בית דין. למה לא עושים את זה בראש השנה? מה? כי יש אנשים שלא באים, באים רק יום כיפור לצערנו. לא, למה לא נעשה בראש השנה גם כל נדרי כיפור? כי יש כאלה שלא באים, אם תעשה את ראש השנה, לא תעשה את יום כיפור. זה לא שיפור. זה לא שיפור. זה לא שיפור. זה לא שיפור. מה, לא, אם זה בית דין, אז יש עניין שזה יהיה מפני החג. בית דין לא יושב בחמור. לכן אנחנו עושים את כל נדרי דקה לפני שיום כיפור מתחיל. יעשי רק בכיפור. מה? יעשי רק בכיפור. לא שומע. איך שיעשה את איפה נדבר? אתה לא רוצה, אתה רוצה שבעשרת ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא יבוא לך בטענות למה נדרת. אתה רוצה להיות צדיק גמור, שהכל נגמר כבר בין ראש השנה. אתה לא רוצה למשוך את העבירות שלך לעשרת ימי תשובה. אתה רוצה להיחתם בספרו של צדיקים. לכן בסופו של דבר, זה מה שאתה עושה. אז לפי הראש זה על העבר, לפי רבנו תם זה על העתיד. הרדב"ז אומר, גם זה וגם זה, וזה הנוסח שלנו במחזורים, מראש השנה שעבר עד ראש השנה הזה, ומראש השנה הזה עד ראש השנה הבא. אז אנחנו עושים גם את הראש וגם את רבנו תם. אז גם מוסרים הודעה וגם מבטלים ביחד. עד כאן שתי שיטות. שלוש. רבנו תם על העתיד, ראש על העבר, מדבר, עבר ועתיד. שלוש שיטות. According to the Rosh, all need it on the past. And everyone needs it, because even if we were doing it every Rosh Hashanah, maybe we made an adar in the 10 days of Tshuva. So we are canceling them now. Therefore we are saying the Nislach, and therefore it's three times. Where is Bendin? It's only Rav Gantz? No, everyone is saying whispering. So everyone is Bendin. In Yeshiva Shel Avim, we have 300 Dayanim in Bendin. And everyone is saying to the 499 other people. And now the Bendin and now the Vata the Neder.
and it goes in the past. So the Nedarim that you remembered in the time of the Nedarim of the according to Rosh, that's according to the Rosh, which is on the past. According to Rabbeinu Tam, it's on the future. It's like in Modah that we are Moshe in Erev Rosh Hashanah. And it's mainly for the people that didn't Moshe Modah in Erev Rosh Hashanah. They were not in Shul. And therefore it's for them. Therefore it's for them. And it's for the future. However, we are saying it three times. If it's not, if you don't need it in Modal, you need only one time. It's mainly only to show the importance, like Magal, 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 Kupa, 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 to show the importance. The Ritaz, this is the Nusach in our Siddurim, says you say both for the past, both for the future. Both like Rabbeinu Tam, both like the Rosh. So in the meantime, we had three Shitot. כן, הרדון. לפי הראש, למה אנחנו לא עושים בערב ראש השנה עם כל הציבור? למה מתחלקים? למה מתחלקים לקבוצה? כמו שבכל מקרה עושים חזן וכולם אומרים איתו. גם בערב ראש השנה, למה מתחלקים לקבוצות? אני אענה לך תשובה על הבת. אבל אני חושב שהיא אמיתית. מי שבא לערב ראש השנה, לבית הכנסת, הוא לא צריך את המעמד כדי להבין שנדרים זה חשוב. לכן הוא יכול לעשות את זה בבית דין קטן. הלכתית זה מספיק. כן, אבל אתה רוצה שגם ההודעה הוא יבין שזה חמור. לכן אתה מוציא ספרי תורה, אתה מוסר, אתה רוצה שהוא יבין שזה חמור. אתה רוצה לעשות מזה טקס. טקס צריך לעשות למי שבא רק לבית יום כיפור פעם אחת בשנה. עד כאן שלוש שיטות. ראש רבינו תם לעתיד, ראש לשעבר, רדבז, גם זה וגם זה. הלאה. עכשיו נדבר על השיטות הבאות. שלוש שיטות נוספות שזה בכלל לא עושה שום דבר. זה רק בא כדי לידע אותנו. כדי ליצור לנו תחושה שנדרים זה דבר חמור, אבל באמת זה לא על העבר ולא על העתיד. תראו בבקשה, שיטה שלישית, סליחה, זה הגאונים. הגאונים אומרים לא עושים את כל נדרי בכלל, ומנהג שטות. זה רק גורם שאנשים אחר כך ידעו נדרים, יגידו טוב, אני יכול. הנדעת וכבר ביטלתי, ואז הם ידרו וידרו בין אם הם זוכים, בין אם לא זוכים, וזה רק ייצור בעיות. והם מסתמכים על הגמרא שאומרת שהתרת נדרים זה לא דבר שמפרסמים לציבור כדי שהוא לא יזלזל בזה. אז מי שאומר שזה לא יודע כן עושים, הוא אומר ביום כיפור אף אחד לא מזלזל. מבינים מה הטקס הזה, זה דבר חמור. זה מדברים לא על יום כיפור, זה מדברים על יום רגיל. אבל הגאונים אומרים אל תעשה את זה, זה רק ייצור מכשול. לכן רב היי ורב נוצרי אומרים אין דבר כזה, לא עושים כל נדרי. According to the Gaonim, רב היי ורב נוצרי, you don't do כל נדרי at all. Because it only causes that people will say, oh, I will work Havel, and I said it didn't work, I can do now everything. And it will cause it a color. And the Gemara says, you're not the first of a Shabbat that died in order that people won't be in order. So don't do it publicly. Other people say, oh, you keep an order in the Zaza, the Rosh and Rabbeinu Tam. But the Gaonim said, you don't do it. Hashita Mispar Shalosh, Gaonim, don't do it. Achat Bishana Mitzakala to do Kol Nidre. Hashitot Abaot, Osim Kol Nidre, אבל זה לא קבלה לעתיד, וזה לא הפרה לעבר וזה לא קבלה לעתיד.
מה זה כן? אומר רב שלמה זלמן, באמת הייתה הכוונה בתקנת כל נדרי, הייתה להשריש בליבות בני אדם שהנדרים מגוניים. ממילא נראה שידור בכל ימות השנה באמת יתחרט בכך, מיד, וילך לרב, והרב יכיר לו. אז עכשיו לא עושה כלום, אבל זה מסביר לך כמה חולים, כמה נדרים זה דבר חמור. ואם אתה בשבט, בטבת, תדור, פתאום תיזכר, וואו, אני בכל נדרי אמרתי, ראיתי שזה דבר חמור, ואת תלך לרב ותתחרט ותיתיר לך. אז זה רק לשים את הדברים בתשומת לבך. הוא אומר רב שלמה זלמן, כל כך יפה, אומר רב שלמה זלמן, ויש להרגיש בעניין זה בפתיחת יום הנעלה הקדוש זה. יום התשובה והכפרה, בפוח השמונים מכל עיקרי התשובה, דווקא באמירה של כל נדרי, כדי לתקן למעשים בפועל, בדבר שיש בו תועלת הלכה למעשה, כי זהו שלמות באמיתות התשובה. אז לא רצו רק שתשובה תהיה רק במחשבות, אלא עושים טקס, כדי שאחר כך לא תעשה עבירות, כדי להראות לך כמה עבירות זה דבר חמור, וכדי להראות לך שעכשיו אנחנו עושים מעשים בפועל, מוציאים ספרי תורה, עומדים פה, כדי שחס ושלום לא תטעה, תבין שהעבירה זה רעל. אז זה באמת הלכתית לא עושה עכשיו שום דבר, אבל זה מביא את הדברים לתשומת לבך. We had three שיטות, ראש on the past, רבי נותן on the future, we had both. גאונים, no one, so we had four שיטות till now. שיטה number five, רב שלמה זלמן אורבך. It really doesn't do anything for you. It's only to cause you to have sensitivity. And if you be no the laker, immediately you will run to the rub, and he will be mad to you the whole year. And it's only to show you how the darim is so bad, but it doesn't do anything now. It's only to put it in your consciousness, in your thinking. So you be aware. And he says, we are doing it in order to show that in Yom Kippur, sin is like a poison. Therefore, in the beginning, we speak about maybe you make a sin. We are doing that with myself. We are doing that something active in order to cancel it. To teach you that poison, sin is a poison. אז זה שיעור בשבילנו שחד זה רע. לכן אנחנו עושים מעשים עכשיו, שלא תפתח אחר כך, ועושים את זה בפועל. השיטה מקובצת הולך באותו רעיון, רק אומר, אולי עכשיו תזכר שיש לך נדר, תרוץ לרב, ועכשיו הוא יתיר לך. אני מוכר יוסף אומר, זה תפילה לבורא עולם. זה בכלל לא בשבילנו. אומר אני מוכה יוסף, סליחה שאין לכם את זה בדף, אומר אני מוכה יוסף, ויותר נראה לומר לפי המנהג ולשון הנהוג בו, שאין אומר כן אלא בדרך נדרים הקודמים ולא בלכנאי נדרים העתידיים, אלא שאומרים כדרך תפילה לקדוש ברוך הוא, שלא ייכשלו ולא יאנשו על הנדרים ולשמועות שעשינו בשנה שעברה, ויהיו שביטים וסביקים לפניו יתברך, כאילו לא היו. אז זה הולך על העבר, אבל זה לא מבטל אותם, זה תפילה להשם שלא יעניש אותם. יוצא שיש לנו בעצם ארבע קבוצות, או חמש קבוצות, עבר, עתיד, שניהם, בכלל לא, ועכשיו יש קבוצה שזה בעצם לא עושה שום דבר, או שזה תפילה להשם, או זה מודעות בשבילנו. If to summarize, one sheet says on the past, one sheet says on the future, one sheet says both, one sheet says don't say it at all, and then we have three sheetot, but in common basis, it doesn't do anything, but it's to put it into your consciousness, into your thinking, that the darim is something, and making a head is a poison, or it's to be not kodesh baruch hu, that you won't be punished. נגמור בדברים הנפלאים של הרב סולובייצ'יק. סליחה שאת הקורונה לא מספיק, נצטרך לשמור את זה פעם אחרת, אני מתנצל. אומר הרב סולובייצ'יק, וזה נגמור. פעם הבאה אבי נדר נתחיל בזה, אז נדע שעשינו את זה. אומר הרב סולובייצ'יק, אנו נכנסים ליום הכיפורים מתוך הצהרה של חירות גמורה. אנו מכריזים ואומרים כי איננו בני חורים ועצמאים,
בלתי תלויים בשעבודים גדולים לדברים קטנים של תאוות ממון, כבוד ושלטון ופופולריות. יהיינו בני חורים וחופשיים להכניס עצמנו כל כולנו לשבועה הגדולה ולהתייצב בפני השם אלוקינו. אז הרב סולובייצ'יק אומר, למה מתחילים בכל נדרי? גם כן, לפי השיטות שזה לא תופס וכולי, כדי להגיד אנחנו לא קוראים לשום דבר בעבר. כל מה שהיה בעבר מת. אנחנו עכשיו מתחילים דף חדש. ואנחנו רק מחויבים לדבר אחד. רק לשבועה להיות עבדי השם. לא לשום דבר אחר. אנחנו שחזים את עצמנו מכל שיעבוד, כשהשיעבוד היחידי שלנו זה להיות עבדי השם. יהי רצון שבאמת מרגיש כך ונגיע לכך. ביום התארה הגדול. Rosalovetchik says, we are starting in Kol Nidrei because you want to say, I'm not obeyed to any commitment that I have to now. I'm starting new. I'm a new person now. I'm being born now. Fresh. And the only thing that I'm bothered is the Shvua to be Eved Hashem. Bezrat Hashem, we all deserve to feel that and to come to that. Bezrat Hashem, Beyom Kippur.